נאמר שלום לשחר מאור, חברת המערכת, בוגרת הקורס לתקשורת של רשת 13, והבוקר הגעת אלינו עם דוריאל רימר, מנכ"לית עמותת ונתתה. שלום, שלום. שחר, תני לנו את הפתיח. יותר נטעתה, מהמילה נטיעות. נטעתה. בדיוק, מהמילה נטעתה, כי נתת זה אולי נשמע נתת משהו. זה נשמע נון תף תף. בדיוק, אז זה נטעתה, מהמילה נטיות. הפעילות של העמותה הזאת היא בעיקר נמצאת בעוטף ובמקומות שאליהם הועתקו הקהילות אחרי 7 באוקטובר, ויש לה חזון מאוד מאוד גדול. הם מאמינים שאפשר לרפא אדם וקהילה באמצעות חיבור לטבע ולאדמה, והם עושים את זה באמצעות הקמת גינות טיפוליות, מרחבים ירוקים, שמי שלמעשה שותל אותם הם אותם אנשים שנפגעו בעזרה של מתנדבים, מתוך תקווה שהם לא רק יצמיחו שורשים לצמחים, אלא שורשים לאנשים שהנפש שלהם והשורשים שלהם נגדעו ב7 באוקטובר. מי שאמונה על כל הטוב הזה, על הפרויקטים היפים האלה, היא דוריאל רימר, מנכ"לית העמותה שנמצאת איתנו היום. שלום. אני חייבת להגיד לך שהתרגשתי, זו ציונות במיטבה לטעמי. תודה שחר. אהבת האדמה והארץ. כן, נרצה לשמוע ממך על הפעילות. טוב, אז קודם כל תודה על ההקדמה המהממת, וזה באמת מאוד מדויק. נמצא איתי קודם כל צוות מדהים של אנשים, אנחנו קבוצה של יזמים שפועלים במהלך 5 השנים האחרונות, ברחבי הארץ מקצה לקצה, יזמים שהם אנשי שיווק וקידום והפקות וסביבה ואקולוגיה, שחברנו ביחד לפני 5 שנים, ותחילת הפעילות שלנו הייתה פרויקט שנקרא פרויקט המאה, להקמת 100 גינות טיפוליות ב100 מוסדות שיקום בישראל. מה זה אומר גינה טיפולית? אז גינה טיפולית זאת גינה שקודם כל היא מוגדרת כמרחב ריפוי בטבע, דרך הטבע, שמטפלים בגינון יכולים לפעול בה, או הצוות של או עובדים סוציאליים, או מטפלים מכל מיני סוגים שיכולים לפעול בגינה, יחד עם הדיירים, המשוקמים, המטופלים, הקהילה שנמצאת במוסד. היא מאופיינת מראש כגינה שכמובן יש בה את האלמנטים, כמו שאנחנו מכירים מגינות רגילות, גינות קהילתיות, אבל מראש הכוונה היא שהיא תהיה מרחב מקודש של ריבוי, עם אלמנטים שהם אלמנטים טיפוליים, למשל שבילי חישה וקליניקה ירוקה שהיא עוטפת ומחבקת, כמו כיפות גיאודזיות, פעמוני רוח, צמחי תבלין ומרפא שמעוררים את כל החושים, כמובן הרבה עצים, לייצר צל, לייצר מיקרו-אקלים שהוא יותר נוח ונעים, ולייצר סביבה שאנשים יודעים, המטופלים או הקהילות, שהם נכנסים פנימה והם יודעים שעכשיו נכנסתי למרחב בטבע שנעים לי ואני מרגיש בו מוגן ובטוח. טבע עירוני. טבע עירוני, בתוך אזור מיושב. בדיוק. קודם כל שזה החזון שלנו, נקרא חזון עיר יער, שזה בעצם להפוך את הסביבה האורבנית, בדיוק כמו שאתה אמרת, לסביבה שהיא סביבה ירוקה ונעימה ומוצלת, במקומות סטרילים בדרך כלל, מקומות שהם רחוקים מהטבע, מקומות שאנשים בכלל לא יוצאים מהם גם בחוץ הרבה פעמים, הם נמצאים בתהליכי שיקום וריפוי מאוד ארוכים. ואחרי 7 באוקטובר, אנחנו כמובן ממשיכים לעבוד כל הזמן עם מוסדות שיקום ורווחה, אבל אחרי 7 באוקטובר אנחנו הפנינו את העשייה שלנו בעיקר לקהילות שנפגעו ב7 באוקטובר, קהילות מהנגב המערבי, מהעוטף, גם כאלה שפונו, ובזמן שהם פונו אז גם, למשל עם תושבי סדרות, עם ילדי סדרות, עשינו איתם בעצם טיפולים של אקותרפיה וגינון טיפולי בבתי המלון, וגם עם קהילות בלב הקהילות במקומות שהם עברו אליהם, במקומות החדשים, למשל בארי בחצרים. מה כל כך רפואי, טיפולי בגינה? כן. זאת אומרת, אז יש... אוקיי, אז יש צמחים, ואתה משקה אותם, ואולי מנקש עשבים. כן. אז מחקרים מראים כבר הרבה מאוד שנים, שבעצם עצם השהות בתוך סביבה ירוקה, בסביבה של עצים, למשל היפנים, יש להם ממש, אפשר לקבל מרשם קליני מרופא של מקלחת יער. זה נקרא שינרין יוקו ביפנית. וזה מוכח... שינרין יוקו? שינרין יוקו. עשית פעם מקלחת שינרין ביער? ביקרתי ביפן ביער, אבל אני יודעת. כאילו שזה משהו מקובל שם, ואגב, גם אני אומנם לא יפנית, אבל אני מרגישה את זה באופן אישי עליי, בטח בזמן המלחמה, שכשרגע אני יוצאת ואני מקיפה את עצמי בירוק, זה משפיע עליי לטובה נפשית. נכון. מיידית זה משפיע. אומרים שספציפית גם הכימיקלים שהעצים משחררים כדי להילחם במזיקים, אז בעצם גורם לנו, משפיע עלינו פיזית. זה משחרר כמובן כל מיני חומרים שהם טובים לגוף, מוריד סטרס, עוזר במצבי דחק ופוסט-טראומה, וכמובן עצם השהייה בסביבה שהיא ירוקה,
כולנו יודעים, אתה יוצא למקום במדינה חמה גם, שהוא מוצל ונעים, כבר מפלס העצבים יורד, הרבה יותר טוב, אתה יותר פתוח לטיפול. בכביש שלנו. דוריאל, ראינו קודם את הדף הבית שלכם שם, אפשר להתנדב במילה. אז אנחנו, קודם כל אני רוצה להגיד שרוב הפעילות שקורית בהקמת הגינות הם אלפי צעירי תגלית היום, שהם שותפים שלנו לפרויקט, חיילים ועובדים ארגונים. אפשר, ואני קוראת למי שרוצה לתמוך בפרויקטים, ואנחנו מפרסמים הרבה פעמים אירועים שהם פתוחים לקהל הרחב. אנחנו יוצאים עכשיו עם מבצע גיוס ל6 פרויקטים מדהימים לקהילות בעוטף. אנחנו ממשיכים את פרויקט בארי בחצרים, אנחנו ממש עכשיו סיימנו מט"ו בשבט עד פסח, להקים 300 גינות בבתי התושבים בבארי בחצרים. נתנו מעל 1,000 עצים, אנחנו ממשיכים להקים מרחבי ריפוי ירוקים קהילתיים, מרחב אדמה טובה שפועל עם נפגעי הנובה במושב סטריה, קהילת ניר עוז שעברה לכרמי גת, כפר עזה ברוחמה, יער התחייה בשובה, ויער הכתום שהוא בעצם לזכר משפחת ביבס במגדל העמק. 6 פרויקטים מדהימים יחד עם הקהילות, ואנחנו קוראים לאנשים לתמוך, להיכנס לאתר של העמותה ונטעת, מהמילה נטיעות, לתמוך ולהיות חלק. תודה רבה. תודה לכם.